יעל, מה נשמע? בסדר, מה קורה? על הכיפק, אנחנו גלובל טוקס. כן, קודם כל שם מגניב לגלובל מרקטינג שלנו. בגלובל, תקשיב, אנחנו יושבים שנינו, כל אחד במדינה אחרת. אנחנו לגמרי, בגלובל. זה גלובל, ממש זה ככה. גלובל, כן. וטוב, גלובל טוקס זה שיגעון שלנו לבוא ולתת כל מיני אנקדוטות מאוד מעניינות בשיווק בינלאומי ללקוחות שלנו ולאלה שיהיו לקוחות שלנו. אז מה היום? על אז מה? דווקא היום רציתי ככה לדבר, להראות בשנייה אחת, או בכמה שניות, או בכמה רגעים, אבל זמן מאוד מאוד קצר, איך נראה בסוף השיווק הבינלאומי? כאילו איך זה נראה בפועל? כי בסוף תמיד שואלים הרי מה ההבדל בין שיווק בארץ לשיווק בחו"ל, כאילו מה הבעיה, כאילו מה? כן. אז ההבדל קודם כל תרבותי, הוא קודם כל תרבותי. וכשאנחנו עושים שיווק בינלאומי, אנחנו משתמשים הרבה פעמים באנשי שיווק מקומיים שיודעים לקחת את האסטרטגיה שלנו ולתרגם אותה לתרבות המקומית. הלוקליזציה, ואפשר כן. מאוד יפה להראות איך זה נראה בפועל. כאילו, ולקחנו חברה קטנה כמו דב, נכון? מה זה? לקחנו חברה קטנה כמו דב. מותג. כן, דב מותג זה בתור דב, נכון. נכון. שהם באמת, מי שמכיר, מי שמקשיב לנו, אז זה באמת אחד המותגים שעושה עבודה מדהימה. וכן, יאללה, בוא נצלול. כן, ודב בעצם משקף דרך עבודה מסוימת שגם אני עשיתי אותה גם בחברות הגדולות יותר שעבדתי וגם בחברות לא כל כך גדולות שעבדתי. ברגע שאתה צריך כאילו לקחת מוצר אחד ולתקשר אותו בכל מיני סוגים, אז לא יכול להיות למשל שאם בן אדם, לא יודעת מה, איזה אישה אמריקאית תכתוב דף ותיכנס לדף הישראלי. כי המסרים לא יהיו אותם מסרים. אולי במקרה של ארצות הברית וישראל המסרים יהיו דומים, אבל כן, גם מבחינת, נכון, מבחינת אם אישה מנטליות. בערב הסעודית, סתם אני אומרת, תיכנס לדף ותיכנס לדף האמריקאי, יכול להיות שהיא לא כך תאהב את מה שהיא רואה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. זה יכול לעשות לה כל מיני דברים, ולכן מאוד מאוד חשוב שבכל מדינה יהיה צוות שיווקי שיודע לדבר על תרבות נכון, כי אפשר, אני ממש ראיתי עסקאות נופלות על הבדלים, על פערי תרבות, על שאחד אומר ככה, אחד מדבר בשפה שלו וחושב שכל העולם מדבר את אותה שפה, והשני השני שומע משהו שפוגע בו, ולא הייתה בכלל כוונת מכוון לפגוע באף אחד. לגמרי. ולכן הדברים האלה חייבים להיות מאוד מדויקים ומאוד בהתאמה עם קהל היעד המקומי שאותו אנחנו נכון. רוצים. וזה נכון גם ל-B2B וגם ל-B2C. זאת אומרת, זה לא, זה B2B נכון אולי... בכל דבר. כן. לפעמים ניואנסים של תרבות יכולים להרים עסקה ולהפיל עסקה. וגם בצורה מאוד מצחיקה, זה יכול גם להרים עסקה. נכון. אבל זה ממש חייב להיות מדויק, ממש ממש. אז אנחנו הולכים לראות, לא? אתה רוצה לספר קצת על דב? אני אגיד לך מה אני אוהב אצל דב, לפני שנראה את המצגת, אבל מה שאני אוהב בדב שהם לקחו ערכים אוניברסליים, בנושא של שוויון, בנושא של מראה של נשים, ברמה של לפרגן, ויש חלק גדול משמעותי מהפרסום שלהם, בכלל לא מדבר על מוצרים. זאת אומרת, יש כל מיני באמת קמפיינים מדהימים שכרגע לא נתחיל לפרט, כי באמת לא נסיים את זה, אבל מי שמכיר קמפיינים של דב, שהם לא הארצל של מוצרים, יש קמפיין מאוד מפורסם שמציירים, שנשים למעשה מציירות את עצמם, ואחרי זה הן מסבירות מה הן ומי הן, ומישהו מצייר אותן, ורואים את הפערים הבלתי נתפסים בין באמת מי האישה לעומת מה שהיא ציירה בעצמה, ועד כמה היא עושה דאונגריידינג לעצמה. יש להם סרטי, רואים רק דאונגריידינג? יש נשים שיעשו ההפך. אז מסתבר שמה שהם הראו שם בסך הכל, שזה באמת דאונגריידינג, זאת אומרת... שזה דאונגריידינג? שנשים תופסות עצמם הרבה יותר כאילו במערכות מכוערות ממה שהן בכלל, וזה... היו צריכים לעשות את הניסוי הזה על החיינית שלי. אתה מראה להם מה זה. אבל אני אגיד לך, האסטרטגיה של דב היא להעצים נשים.
עכשיו, מה זה להעצים נשים? להעצים נשים בישראל זה, אנחנו עוד מעט נראה איך הם עושים את זה בישראל ועל מה הם שמים את הדגש. לעומת, סתם, מדינה כמו הודו, או מדינה כמו נפאל, או מדינה ערבית. זאת אומרת, כל אחד, הם נכנסים לתרבות המקומית, יש להם צוות מקומי, שהצוות המקומי אומר, כאן העצמת הנשים נראית ככה. ואתה ממש רואה אותם, לא רק, אנחנו נראה את זה, את הקמפיינים ברשתות החברתיות, אבל הם הרבה פעמים נכנסים ומשקיעים בעמותות שמעצימות נשים. הם ממש כאילו לקחו את המותג לאיזושהי הזדהות כזאת של דף זה העצמת נשים. יש לנו גם מוצר טוב, נכון, גם מדברים על המוצר שלהם, אבל הם רוצים שאישה ניגשת לסופר ויש סבון כזה, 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 כזה וכזה, וידעו, זה המגוון שמתאים אז אני מעצימה נשים. כאילו זה ההקשר שהם רוצים לעשות במוח. והם עושים את זה בצורה יפה ושונה בכל מיני מדינות בעולם. וכן, אפשר לראות עוד פעם, אם מסתכלים על קמפיין של ארצות הברית בישראל, אז הקמפיינים מאוד דומים. אם נכנסים למשל לאותו קמפיין לצרפת, אתה רואה עוד עומק מסוים שלא הגיעו אליו בישראל ובארצות הברית. אוקיי. זה מאוד מעניין. אז צוללים. בואו נתחיל בשקף הראשון. כן. אז האמת שיש לנו מבנה קבוע, נכון? של הגלובל טוקס שלנו. טוב, אז הבנתם שהיום מדברים על דב, וכמה מילים על דב? גם דב בסוף, מה זה דב? זה סבונים, זה שמפויים, זה כל מיני מצרכי היגיינה ויופי, וכל מדינה שהם נכנסו אליה בסוף, יש פה מוצרים כאלה, נכון? כן. אז הם צריכים היו לראות איך הם בעצם תופסים פה נתחים. כן, גם את יודעת, גם אתה גלובלי, זאת אומרת, אתה חייב לבחור ערכים, שאתה תוכל למעשה לארוז אותם ולעטוף אותם בכל מדינה. נכון. וכמובן, הזריקת חמצן הזאת למותג, לברנד, היא הגיים צ'יינג'ר בכל הדבר הזה. הם לא מתחרים על ה-9.90. אוקיי. אני מאמינה שהם גם מתחרים במחיר, אבל כמו שאמרתי, הם רוצים להעצים נשים. ומה שיפה זה לראות שהתפיסת יופי בתרבויות מגוונות היא שונה. נכון. זאת אומרת, אחת מעצימה נשים בגלל השיער. אני זוכרת שראיתי פעם אצל אופרה שבמאוריטנה, אצלהם נשים יפות הן משמנות. הגברים הם הרזים. גם הודו. מקפידים להיות מאוד מאוד שמנות. נכון. וככל שהאישה שמנה יותר, ככה היא נחשבת ליפה יותר. נכון, גם בהודו. הברמנס, האפר קלאס. אותו דבר. כן. אז ברור שהדבר הראשון שעושים לפני שנכנסים לכל מדינה, זה מחקרי שוק. אוקיי? מחקרי שוק ושותפים מקומיים. שני הדברים האלה ביחד בונים אסטרטגיה שיווקית. בסדר? אז למשל הם גילו שביפן הם שמות המון דגש על לחות והגנה על עור רגיש. הודו טיפוח שיער כסמל יופי מרכזי. אין להיכנס למדינה לפני שעושים מחקר שוק רציני. אין. כי אם אתם לא תעשו את העבודה הזאת ולא תיכנסו כמו שצריך, הסיכוי שתצליחו הוא לא ידוע. כן. אבל אם תיכנסו ותעשו את אותו מחקר שאתם עושים בארץ, גם בחו"ל, בהבנה ששם יש עוד אלמנט שהוא האלמנט התרבותי, תגלו גם עולמות מאוד מאוד מעניינים, וגם הסיכוי שתצליחו הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, הדבר הראשון שמחויב זה מחקר שוק מעמיק. אחרי הסיפור האסטרטגי, אני רוצה להראות לכם שנייה איך זה נראה בפועל. זה אומר טקטיקה, בפועל איך הקמפיינים האלה נראים. אז אני נכנסתי כבר מראש הכינותי, מה שנראה. כן, הכינותי עמדי. כשנכנסים לדב מישראל, זה מה שאנחנו רואים. אפשר לראות פה את התמונה של נשים מגוונות, בצבעים שונים, בגדלים שונים.
נכון לכרגע, הפוקוס שלהם זה על הלחץ ברשתות החברתיות והדימוי העצמי. שבישראל זה חם מאוד מאוד. כל מה שקורה בשיימינג וכל מה שקורה, כן, ובתנועה כרגע של כל הילדים, דעת, כל אלה שהתאמרו בהם ועשו להם שיימינג, הרי היום יש עמותה שהילדים פעילים בה, והם מאתרים כל מי שעושים לו ומצרפים אותו. יש את הסרטונים המפורסמים האלה בחדשות, שאת רואה פתאום שבאים מלא ילדים ועושים יום הולדת לאחד שעבר שיימינג, ופתאום יש לו חברים ומרגש. יש מודל יופי, בסדר? מודל היופי הזה, באופן כללי, בתור מי שלימדה פעם לימודי מגדר לבנות, מודל היופי משתנה, אוקיי? פעם אני לא יודעת מה, זה גבות מאוד מאוד דקות, ופעם זה לחיים ורודות ושפתיים ענקיות, ופעם זה פתאום הפך להיות עכשיו טרנד של קים קרדשיאן, שהכל מאוד גדול, וישבן גדול, והשפתיים ענקיות. זאת אומרת, יש איזשהו לחץ כל פעם, שבנות או נשים צריכות לראות בצורה מסוימת, ואם הן לא נראות ככה, אז הן כאילו לא נחשבות מספיק יפות. בסדר? כן. הפילטרים שיש כרגע, בעיקר באינסטגרם ובטיק טוק, זה בדיוק מעוות את זה, כן. מראים אותך כאילו את נראית לגמרי אחרת. ואז זה יוצר עוד פעם סוג של מודל יופי בכלל לא אמיתי, כי פילטר זה לא דבר אמיתי, וממש רואים חברות מסחריות שנכנסות פנימה, כמו דב, כדי להעצים נשים ולצאת כתנועת מחאה נגד הפילטרים. כן, זה מאוד מתחבר גם לבינה המלאכותית, וכל מה שהבינה המלאכותית עושה בקטע הזה. כן. נכון, נכון. אוקיי. אז אני לא יודעת כמה מכם מכירים, אבל אתם רואים שיש פה 27 מיליון לייקס, ו-27 מיליון פולוורס. עכשיו, זה לא על הדף של ישראל. זה בינלאומי. כל הדפים של דף מחוברים למערכת אחת. אנחנו נראה לכם, אתם רואים, זה נקרא Switch Region. אני בתור סמנכ"לית שיווק של המכבייה עבדתי עם זה, בתור מנהלת שיווק של אבי עבדתי עם זה. זו אפליקציה שלא הרבה מכירים אותה, ואני חושבת שצריך אישור מיוחד מפייסבוק כדי להשתמש בה, אבל ככה היא עובדת. בואו ניכנס עכשיו לאוסטריה. מזרח אירופה, לא ממש התרבות שלנו. בואו נראה איך דב מפרסמת שם. אז יש עכשיו אופנה, אני לא יודעת בין אם שמת לב, של כאילו לחזור לשיער הלבן. יש מלא נשים עכשיו שמכריזות על עצמן. מה זה מכריזות? אשתי. כן, הטרנד הוא שיער לבן ולא צבוע. ויפה, אתם רואים שהם אמרו פה חנוכה שמח באוסטריה גם ליהודים. יפה. אז כבר יפה. אז אנחנו רואים פה את הבחורה הזאת, העצמה נשית, שימו לב. לגמרי. אני ממש לא יודעת מה כתוב פה, אבל אני יכולה לתאר לעצמי, וגם אתם יכולים לתאר לעצמכם. כן. וואו, רחוק. אז נשים בכל גודל, בכל צורה, היא לא מתביישת, הכל סבבה, הנה היא נכנסת לבריכת קרח, כזו או אחרת, הכל טוב, נשים יפות בכל צורה. תקשיבי, הלכו רחוק, אני אומר לך, כאילו... למה רחוק? לא, בעיני המתבונן. עוד נשים, בני, זה האמת. לא, את יודעת, כאילו, יש כמה מגזרים, יש כאלה שהם, שנקרא, זה יביך אותם, יש כאלה שלא רוצים להסתכל על זה, כאילו, בסדר, אבל אולי זה יותר בארץ מאשר שם. זה בדיוק הפער, אני יודעת מעניין מה... בוא ניקח את זה מדינת ערב, את מצרים, יש פה איג'יפט. קודם כל יש את אינדיה, בוא ניכנס לאינדיה. בוא נראה אינדיה. אינדיה צריכים להיות יותר מלאות. באינדיה מודל היופי, הנה אתם רואים את השיער? שיער חלק. כן. שיער, מלא שיער, אתם רואים? הם שמים דגש על השערות.
לא מודל היופי, לא מגוון נשים, אין באינדיה האמת מגוון של נשים, אבל כן, שימו לב, שיער, הפוקוס על השיער, המוצרים, מוצרי שיער, זה הפוקוס שלהם. ככה הם מעצימים נשים, שהשיער שלהם, מעניין, בוא ניכנס לנפאל, מעניין מה יש בנפאל. אז אנחנו חושבים שנפאל זה קצת כמו הודו, נכון? כן, מעניין. לנפאל. עכשיו, בסוף זו אותה אסטרטגיה, בני. זה לא אסטרטגיה שונה. היא פשוט מתורגמת. היא ארוזה, נכון? כן, אז בנפאל הם מעצימים את הבנות שמשחקות כדורגל. שמשחקות כדורגל? כן, בנות שמשחקות כדורגל זה הפוקוס. שים לב. הזוי. יש פה, יכול להיות שהם לקחו אפילו חסות על בנות שמשחקות כדורגל, I play football, שחקניות כדורגל. וואו, כן, שזה... הם לקחו חסות. כן. מהמם. רוצה להיכנס רגע למצוא... אני רוצה להיכנס למדינות ערב. בוא ניקח, לא יודע, אתה יודע, כאילו, יש פה איראן, בוא נראה איראן. מעניין. אני לא יודעת אם שיער זה בטוח לא יהיה. יש עיראק. יש עכשיו תוכנית טלוויזיה בנטפליקס על שידוכים מהעולם הערבי. זה דווקא מעניין לראות את זה. גם שיער. גם שיער. בוא נראה. אבל הכל... שיער. כן? גם יש קטע, אז אני רואה עכשיו את התוכנית הזאת, יש קטע לנשים שם שהן כמו... יש שם נשים מכל מיני מקומות בעולם הערבי, אבל הן כולן מין באמת מלכות כאלה, הן חזקות כאלה, הן מדהימות. טוב, זה השראה מבית המלוכה, השראה אתה יודע, כאילו, הנשים של... איזה יופי, עם התבלינים. כן. יפה. אפשר לתרגם פה, don't eat spicy foods containing spices and spice a lot because they're main cause of hair fat. בבקשה. כן, הם בעניין של השיער. בוא ניקח מדינה אחרונה. בוא נראה ברזיל. בוא נראה ברזיל. מה יראו? מעניין מה יראו. פנים. טוב, בכולם זה מתחיל. פנים. עכשיו, הברזילאים, הם כאילו, יש אירופאים, יש שם את כל האנשים מהמוצא האינדיאנים, והאנשים השחורים שהגיעו לשם בתור עבדים, יש המון כאילו... אז הם רוצים להתבהר? אנשים מולטים, לא, יש המון מולטים וכאלה, וכן, אפשר לתרגם פה את מה שהם אומרים, We believe that self-love begins with self-care and skincare. Skincare, is that good? Skincare, כן. Skincare. Self-love, גם העצמה נשית, skincare. כן? כן. בבקשה, וגם פה יש... לא יודע, ברזיל, ציפיתי קצת ליותר, אתה יודעת, אווירה קרנבלית, כאילו יותר אקשן, יותר חשוף, יותר... להפך. Calm down, 2024 isn't over yet. כאילו להירגע, להיכנס פנימה. כן, אבל זה כן, זה הקרמים לפנים. כרגע, כן? יפה. קרים סרום. קרים סרום. כנראה, כן, קרים סרום. זה הכל מוצרים, הם שמים דגש על מוצרים לפנים. ומעצימים נשים. אז זה הדיפ דייב שלנו על דב, וככה זה נראה, שיווק בינלאומי, זה ככה זה נראה, זה בסוף, אתה יכול לקחת מוצר אחד, ואנחנו נראה את זה בפעמים הבאות שנדבר, איך אפשר גם לקחת מפעל אחד שמייצר מוצר אחד, ולהפוך את המוצר הזה כל פעם למשהו אחר, ולפתוח שווקים בינלאומיים. כן, לארוז אותו באריזה אחרת, לקהל אחר. לקהל אחר. דווקא בגלל שהעולם הוא כזה, העולם הוא גדול ופתוח. מכיר? זוכר? כן, זוכר את השירים האלה, אף אחד לא זוכר פה בטח מי שמקשיב לנו. כן, רק כמו שאנחנו, טוב, לא חשוב. בקיצור, אז זהו, אז העניין בשיווק בינלאומי זה לפתוח עוד שווקים. זה ללמוד אותם. תמיד אפשר למצוא מישהו שצריך את המוצר שלנו, רק צריך למצוא איפה.
צריך לעשות את זה נכון, צריך לעשות את זה מדויק, ואם אתה רוצה רגע לראות את התוצאות שלהם, של העבודה המדויקת הזאת שהם עושים, כי אמרנו, הם נכנסו ישר לשוק תחרותי, כאילו לא המציאו את הגלגל. אז עכשיו אם אנחנו רוצים רגע לראות קצת כאילו מה הם עשו, בגלל שהם הבינו ממש שוק, מה מדבר על השוק באותה נקודת זמן, אז ביפן הייתה עלייה של 25% במחירות מוצרים לטיפוח העור, שנה הראשונה. בדרום אפריקה גידול של 18% במודעות. זה גידול מטורף. מה? סליחה, דרום אפריקה גידול של 18% במודעות למותג תוך שנה. בהודו גידול של 30% בשוק טיפוח השיער. אז ביפן ראו עלייה של 25% במחירות של מוצרים לטיפוח העור. בהודו גידול של 30% בשוק לטיפוח השיער. בדרום אפריקה גידול של 18% במודעות למותג תוך שנה. ובכלל, בגלל שהם עשו עבודה מאוד מדויקת, ונכון, זאת חברה גדולה, ויש לה כסף והכל, אבל היא לא חייבת להצליח. ובגלל שהם הסתכלו על זה בצורה עמוקה, נכנסו והבינו ודיברו, הם הצליחו להחדיר את המותג, לגדול איתו ולקבל עליו פידבקים חיוביים. כן, זה גם לשמור על ה-DNA שלהם, וגם לדעת לעשות לוקליזציה לדברים החשובים, והאמת שקחי את הדבר הזה, קחי לכל מוצר, לכל חברה, זה בדיוק אותו אלגוריתם. נכון. אפשר לראות את זה כמה חברות שהצליחו בענק, שהבינו את העניין הזה של השיווק הבינלאומי, והעניין הוא תרבות, תרבות, תרבות ותרבות. אז אם אנחנו רוצים את הגלובל טוקס שלנו לסיים לאפיזודה הזאת, אז כמו שאמרנו, תרבות, לוקליזציה, הבנה טובה מאוד לשוק שבו אתם נכנסים, ובדרך כלל להיכנס עם שותפים מקומיים, לא להיות ג'ון ביריון, להגיע ופתאום לא להבין למה לא מצליחים, וכמובן להיות up to date גם ברמה אוניברסלית, עם טרנדים עולמיים, כאילו, כי דו הכוח העצום שלה, זה באמת לבוא עם ערכים כאלה אוניברסליים, ולדעת להתאים אותם לכל מקום. סוף מעשה במחשבה תחילה. לגמרי, זה משפט טוב שנגיד אותו. לא, לצאת לעולם זה לא, יאללה בוא ננסה לצאת לעולם, לא עובד ככה, זה לא עובד, זה גם טווח ארוך. קחו בחשבון, אתם לא נכנסים לעולם ועושים ניסוי ויוצאים, אתם באסטרטגיה של החברה, שם אתם צריכים להיות. להגיד, עכשיו אנחנו נכנסים לעולם, אנחנו מקצים את המשאבים לעניין, ואומרים שזה אסטרטגיית טווח ארוך. וככה אפשר להצליח. נהדר. טוב, נתראה בניתוח אירוע הבא. בהצלחה לכם מגלובל טוקס. ביי.